וואו, איזה כותרת מטורפת. איך מביאים את המשיח היום? שלום, בוקר טוב לטלי קניג, מרצה לפסיכולוגיה יהודית, בעלת קליניקה לטיפול נפשי בבני ברק. טלי, איך מביאים את המשיח? טלי יקרה, קודם כל, מה שלומך? ככה מביאים את המשיח, מתעניינים אחד בשני. מה שלומך? וואו, הנה עשינו את זה. ברוך השם, אם אני פה, הודו להשם כי טוב, על היכולת ובאמת על האפשרות ועל ההזדמנות. גם זה לא מובן מאליו, אז אני באמת מודה על המקום הזה. יופי, ברוך השם. אז באמת, אז אנחנו נתחיל, קודם כל, שבאמת בעניין של גאולה ומשיח, חכמים עסקו ועוסקים הרבה. וכל אחד שם דגש על דברים שהם קצת אחרים, ואנחנו ננסה לגעת היום בחלק חשוב מהדברים. אני רוצה שבעזרת השם אנחנו באמת נתחיל בעבודה שלנו כפרטים, ואחר כך ניגע בחלק מהתיקון שלנו כחברה, ובסוף ניגע בדברים של הרבי מלובביץ', שבכלל הופך את הראש שלנו לגמרי, ומלמד שבעצם הגאולה כבר הגיעה. אז נראה בסייעתא דשמיא מה נספיק, ומה שלא, יעל תצטרך לארגן לנו עוד שידור. מפגש נוסף. ובאמת, כן, והלוואי, ובאמת, הלוואי שהדברים שאנחנו נדבר כאן בינינו, עצם הדיבור ישפיע על השומעות ועלינו, בכל מה שצריך, והשידור הזה עצמו יקרב את הגאולה שלנו בעזרת השם. אמן, בעזרת השם. אז ככה, אז רבי נחמן כתב לנו שהכלל הוא שצריך שכל אדם יראה שמצידו לא יהיה עיכוב לביאת המשיח, וזה על ידי זה שנעשה תשובה ונתקן את מעשינו. עכשיו, רחל, יש פה נקודה שהיא מאוד חשובה, והיא בעצם ההבנה שכל אחת מאיתנו יכולה לעכב, או בעזרת השם לא לעכב את ביאת המשיח. ואז אנחנו יכולות לשאול, המעשים שלי, התפילה שלי, הפעולה שלי, היא זאתי שתשפיע אם המשיח יבוא או לא יבוא, הרי מי אני בכלל, כן? כאן היצר הרע מכניס אותנו הרבה פעמים לענווה של שקר. ובדיוק לענווה הזו עונה לנו הרמח"ל במסילת ישרים, הוא אומר, והתפלל תמיד על גאולת בני ישראל, והשבת כבוד שמיים, ואם יאמר אדם מי אני ומה אני, מפני תפילתי כנסו הגלויות ותצמח הישועה, אז בדיוק לזה עונה הרמח"ל, לפיכך נברא אדם יחידי, כדי שכל אחד יאמר בשבילי נברא העולם. זה באמת באמת חשוב שאנחנו נדע, כל אחת מאיתנו משנה וחשובה להשם יתברך. והיה ראוי לברוא את העולם, רחל, בשבילך, בשבילי ובשביל כל מאזינה. ולכן כל תפילה, כל תיקון, כל כוונה, כל פרק בתהילים חשובים מאוד מאוד. עכשיו, בואי נראה, רחל, מה אפשר בתכלס, מה כל אחת מאיתנו באמת יכולה לתקן ולעשות, כדי שמצידה לפחות לא יהיה עיכוב, אלא להפך, אנחנו נעשה לקדוש ברוך הוא חשק להביא לנו את המשיח. אז באמת, הדבר הראשון זה כמובן בתפילה, אבל לא סתם תפילה. אנחנו עוברים כזאת רעידת אדמה שאנחנו כבר עברנו את השלב של תפילה רגילה. אנחנו צריכות לעבור לזעקה, לתחנונים, לדבר עם השם, לבקש משיח, לזעוק משיח, להתחנן להשם שיגיד די, די, די לכל הצרות של עם ישראל. את יודעת, רחל, בני ישראל במצרים, גם כשהם היו במצב הרוחני הכי הכי נמוך, בין פת שערי טומאה, ובמצב הפיזי הגרוע ביותר, אחרי עבודות פרך והתעללויות של המצרים, ובמצב נפשי מדוכא מאוד, הם גייסו את עצמם. התורה מספרת לנו שהזעקה שלהם היא זאתי שנשאה פרי, ויזעקו בני ישראל על השם, וישמע אלוקים את שאבתם. אז אנחנו צריכות ללמוד מדור מצרים ולזעוק אל השם. עכשיו, נקודה נוספת חשובה זה חיזוק בלימוד תורה ובהפצת המעיינות. האור החיים הקדוש בפרשת תצווה אומר לנו שמשה ימלוך עלינו לעתיד לבוא, והוא מסביר שבעצם נשמת מלך המשיח תהיה כלולה גם מנשמת משה וגם מנשמת דוד, וגם הערים מסכים לו, אבל משה ימלוך עלינו רק בתנאי שיעסקו ישראל בתורה שניתנה למשה בסיני. הגאולה האחרונה תהיה בזכות התורה. לכן צריך להוסיף בלימוד תורה, וכדאי שכל אחת תלמד מה שהיא כן יכולה, ולאפשר לבעלים ולבנים ולמי שאפשר ללמוד ולחזק תלמידי חכמים. ובעניין של הפצת המעיינות, כולנו הרי מכירות את הסיפור של עליית הנשמה של הבעל שם טוב. שם הוא נפגש עם מלך המשיח ושאל אותו, מתי כתמר? כלומר, מתי יבוא אדוני? ואז המשיח עונה לו, כשיפוצו מעיינותיך החוצה. והסיפור השני, שאולי קצת פחות מוכר על פגישת המשיח, זה של רבי יהושע בן לוי, שהוא פגש את אליהו הנביא בפתח המערה של רבי שמעון בר יוחאי. והוא שאל את אליהו הנביא, מתי יבוא משיח? ואליהו הנביא אמר לו, תלך למשיח בעצמו, הוא נמצא בשער רומי. והמשיח עונה לו, היום. אז אומר יהושע בן לוי, חוזר בחזרה לאליהו הנביא, אומר לו, מה זה היום? הוא שיקר לי. אז אליהו הנביא אומר, לא, הוא לא שיקר לך, הוא התכוון, היום אם בקולו תשמעו.
ואם אנחנו מחברות את שני הסיפורים, רחל, ברור לנו שכדי שכולנו נקיים מקולות תשמעו, אנחנו צריכים להפיץ את המעיינות. ויש לנו אחריות לכל אחת ואחת מעם ישראל, כולנו אחיות. ואני חושבת שהגיע הזמן לומר שבמקום להתרחק בעצמנו כדי לשמור על עצמנו מאחרות, אנחנו צריכות לקרב אלינו. יש לך שכנה או מכרה שלא שומרת מצוות, תתקשרי לשאול מה שלומה. לשאול מה שלומה. אולי יש איזה מושגים שהיא כן תרצה ללמוד ממך כמו שבת והדלקת נרות. תראי לה את היופי, בזה שאת תהיה היופי שיש בתורה הקדושה. לכל אחת מאיתנו יש אחריות על השנייה, וככל שהמעיינות יפוצו, יותר מאיתנו נוכל לקיים אם בקולות תשמעו. וזה הנקודה השלישית שאנחנו צריכות להתחזק בה, והיא באמת אהבת ישראל. עכשיו, אהבת ישראל זה שאני מראה ואני אוהבת ללא תנאי, ואני נמנעת ממחלוקת. ואומר על זה הגאון רבי אייזיק שר, שהוא היה ראש ישיבת סלובודקה, הוא אומר על ידי זה שיקבע אדם אהבה בלב, לכל אחד ואחד מבני עמנו, והוא יטיב בפועל עם כל אותם הזכאים לכך, הוא יתקן מצידו חטא שנאת חינם, ושוב אין האדם הזה מהווה גורם לחורבן הבית. זאת אומרת, אנחנו חוזרים למה שאמר רבי נחמן, שלא יהיה מצידנו עיכוב לביאת המשיח. ובאמת, ברוך השם, בימים האלה אנחנו רואים את כל האהבה הזאת שבינינו, היא מקבלת כל כך הרבה ביטוי גדול במציאות. באמת, אפרופו אהבת ישראל והפצת המעיינות, שני האחים שלי לקחו ביום חמישי של השבוע הראשון של המלחמה, הם לקחו סיר חמין ענק של איזה 150 מנות לחיילים בצפון. וואו. והם עשו להם שם הלל שישי לחיילים בבסיס, והם סיפרו ככה שמעבר לתודה על האוכל ועל היחס, החיילים שם, מה שהם חזרו וביקשו מהם זה לספר עוד ועוד סיפורי צדיקים ועוד ועוד דברי תורה. צמרמורת ממש. כן, ואנחנו צריכות לזכור שמה שאנחנו יודעות ולומדות לא נועד כדי שנשמור אותו לעצמנו. זה לשתף אפילו חברה אחת, את השכנה, מי שיכולה לעשות ערב בבית שלה, לעשות חברות הטלפונית, קו וואטסאפ, באמת לא חסר איך ומה, אבל לזכור שמה שאנחנו יודעות להעביר הלאה. כן, ולא לחשוש מזה, את יודעת, יש לי חברותה שאני לומדת איתה ככה פעמיים בשבוע שער הביטחון, ולפעמים אני כל כך אומרת, מה, לבקש ממנה לעשות עוד משהו, אני מאססת, אני לא רוצה לגרום לה לאנטי, ושלא תחשוב שאני איזה מיסיונרית, ופתאום אני קולטת, היא מבקשת ממני, היא רוצה, רחל, תגידי לי מה עוד אני יכולה לעשות, זאת אומרת, יש צימאון, יש באמת צימאון, אנשים רוצים להתקרב, להתחבר, לעשות עוד משהו, שלחתי לה היום שיש סגולה, להגיד פרק צדיק א' בתהילים, סגולה, יושב בסתר עליון, סגולה לשמירה, ששמעתי והיא כל כך שמחה, תודה רחל, תודה. היא כל כך שמחה על זה, אנשים באמת מחפשים היום. נכון, זה ממש ממש נכון, יש צימאון מאוד מאוד גדול, ויותר מזה, יש, לא יודעת אם יצא לך לראות, ויש כל מיני מסרים שהחיילים מעבירים, שהם אומרים, אנחנו אמנם פה עם הנשק, אבל אנחנו יודעים מה שומר עלינו, מה ששומר עלינו זה התפילות שלכם והתורה שלכם, וזה נכון לכל העם, לא רק למי שנולד למשפחה שומרת תורה ומצוות. עכשיו באמת נקודה נוספת, זה העניין של הצדקה, שזה באמת כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם גם, זה צדקה, כשאנחנו מאפשרים לאחר לקיים מצוות, זה הצדקה הכי גדולה. אבל גם כתוב שהצדקה עצמה, הנתינת כסף עצמו, זה כתוב על זה במסכת בבא בתרא, גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה. וחשוב מאוד מאוד בימים האלה במיוחד לתת צדקה כל יום, גם פרוסה. כן. הרבי מלובביץ' דיבר על זה שנתינת צדקה לפני תפילה, לפני קריאת תהילים, משפיעה יותר, הופכת את התהילים ואת הצדקה, נותנת להם יותר כוח. כן, ואנחנו באמת נסתפק כרגע בדברים האלה, צדקה, ממש כתוב, צדקה תציל ממוות, כתוב. אז אנחנו כן נסתפק בדברים האלה להיום, ובעזרת השם יהיה לנו עוד הזדמנויות. טלי קניג, מרצה לפסיכולוגיה יהודית, בעלת קליניקה לטיפול נפשי בבני ברק בנשים. תודה על החיזוק ועל הדברים החשובים האלה. תודה. תודה רבה.